אין סוף, כל סרטון 4 דקות. הוא נותן לך 2 ג'יגה כל אחד, נכון? זה לא נותיח את זה נכון. מה? לא, יש לו עושה את זה. מה השאלה? מה אורך סרט שאתה יכול לדבר? 4 דקות. 5 דקות, סליחה. לעשות סטופ ואז עוד 5 דקות. עכשיו תשים בצד שם את התיק, לא פה, שם מאחורי הכיסא. שם בצד, פוס. שקיות בשבוע זה יותר מדי. היום בבוקר ברדיו סיפרו על מישהו שהלך ברחוב, זהו, אני סל גוליבר.